עומד למחירה ב-11 מיליון שקל. למי שיש בצד 11 מיליון שקלים, מוזמן להתחיל לחשוב על הדירה הזו בתל אביב. יש פה מזרח, יש פה צפון, יש פה מערב. הנוף מדהים, יש אפילו קצת בריזה, אבל זה לא מה שממש מעניין כאן. מה שמעניין באמת, הוא דווקא מה שנמצא מתחת. זה מתחם סגור, שלא כל אחד יכול להיכנס אליו. משני הצדדים שלו יש שומרים בכניסה, שצריך להיות מוזמן אליו על מנת להיכנס. יש כאן 10 בניינים, בשני הצדדים שלהם שערים נעולים. הגינה היא גינה פרטית ששייכת למתחם, כמו כל קאנטרי סגור. בתל אביב אפשר לראות אותם בעיקר בצפון העיר. מתחמים סגורים רק לדיירים, לא בניין אחד, דונמים שלמים של שטח סגור. סביוני רמת אביב, מגדלי בלו ומגדלי נאמן. זה אזור סגור, את למי שגר פה בלי אחר? אני אחר בלי משקר? כן. עם האוטו אפשר להיכנס? רק אם אני אדוב? זה לא רק שאם אין לך כסף אתה לא יכול לבוא לגור לך כאן, אלא יש כאן אמירה מאוד מפורשת, אין לך מה לעשות כאן. ביפו זה התחיל עם מתחם אנדרומדה. שם, אפשר לחזור אבל? לא. מבפנים? אפשר לחזור מבפנים? רק לדיירים, רק לדיירים. מה אנשים מחפשים כשהם באים למתחם כזה? פרטיות, סוג של ביטחון, אבל עדיין יש לך תחושה של חברה סגורה, שאתה דומה לאנשים האחרים. אבל לא תמיד צריך גדר, לא תמיד מה שמגדיר הפרדה הוא משהו פיזי. אנשים קודם כל מחפשים ביטחון, ביטחון ושקט. זה נכון שיש בתל אביב המון מתחמים של אירועים, אבל הם לא מתחת לבית. המתחמים של המגורים, בנמל, בתחנה, יופי, נהדר, בהבימה, נהדר. אבל פה יש לנו רחבה, תסתכל עליה, מתחת לבית שלנו. הדציבלים היום של הנוער הם כאלה, אתה לא יכול לשבת במרפסת. זה מה שביקשו לדוגמה תושבים במגדלי שרונה. שקט. ביקשו, וכמו שזה נראה, רחוקים מלקבל. עכשיו גם בנו לנו פה קרוסלה. הנה בבקשה, מה אנחנו פה, לונה פארק? הרעש הוא תמידי, אין רגע שקט. אבל זאת עיר. אין רגע מנוחה. בסדר, אבל להתחשב בדיירים, זה מה שאנחנו מבקשים. זה כיף לגור במגדל, כי יש שמירה 24/7, וזה חשוב לנו מאוד. והאוטו במקום מוגן, ואנחנו במקום שזה כמו דיור מוגן, או כמו מלון. לא בית שכל אחד יכול להיכנס אליו מהרחוב. במבשרת, במקום שגרנו, היו לנו המון פריצות לבית. גם במכבים רעות פרצו לדירות, הם התקינו שערים, הפריצות פחתו, ואז הגיע האיחוד עם העיר הגדולה ליד, מודיעין. אני כמורם, תושב רעות. דני רוזנפלד, תושב מכבים. אפי מלר, תושב רעות. יישוב חזק כלכלית אוחד עם עיר חדשה, ולמורת רוחם של תושבי רעות ומכבים, האיחוד הביא גם להורדת השערים. יש פה פריצות, והרבה מאוד פריצות לבתים, לפעמים באישון לילה כשאנשים ישנים. הדברים הללו קורים. רמת התחזוקה של הגנים ירדה, רמת התחזוקה של השטחים הציבוריים, של הכבישים. לימים נבנה פארק בין מודיעין לרעות, פארק השכנות קראו לו, לשכנות טובה. אבל כשרצו לסלול כאן כביש גישה שיחבר ביניהם, לחיבור הזה תושבי רעות כבר לא הסכימו. אין שום סיבה ליישוב קהילתי שידע לבנות את עצמו בצורה כל כך מפוארת, להפקיד את גורלו בידי עיר חדשה, בידי אנשים אחרים שאין להם שום זיקה, שום הבנה. אגב, מיטב חבריי, הטובים גרים במודיעין, אין לי דבר נגד העיר, שם ראש עיר נפלא, מעולה, חבר אישי שלי. היום שחיתי הבריכה ברעות, בקאנטרי קלאב שלנו, מוקף באנשי מודיעין שזכו סביבי, לא היה איש יותר שמח ממני. למה מבלבלים את זה עם איחוד רשויות? במודיעין אולי יחדו או ניסו לאחד עם שכונות חזקות, בערים מקימים אותן מחדש. על רכס ניסה, קורמת לאור וגידים שכונה חדשה, איכותית ואינטימית. כמעט בכל עיר מתחמים שלמים קמים ובהם חושבים רק על דבר אחד, ורק דבר אחד מניע, כך נראה את הדיירים.
איך להקים אותם מבוצרים ובעיקר מבודלים. החל בכניסה הפרטית המוליכה למתחם, עבור בסדרה הפרטית החוצה אותו, וחלה בחנייה התת-קרקעית והפרטית. לפני כמה חודשים נכנסה חברת בנייה ששיווקה בצורה גזענית ובוטה פרויקט מגורים לאוכלוסייה דתית, וכמו שזה נראה, אשכנזית. גם אתם חולמים על בית משלכם? רוצים שכנים כלבבכם? שכנים כלבבם חיפשו גם במגדל השופטים בתל אביב, ולא רק שכנים. הם הקימו בריכה שאמורה להיות ציבורית. אמורה. באיזה קומה הבריכה נמצאת? אני רוצה להגיע לבריכה. עכשיו זה לא ציבורית, זה קשור רק לדאג, כי אני לא יכולה לעלות. אני בא גם לשלם, אם זה בריכה שפתוחה לציבור ואפשר לשלם, אני בא לשלם. זה לא בריכה שהיא פתוחה לציבור, זה בריכה שהיא רק לדיירים ואף רק לדיירים. רוע מזלם של הדיירים, לפני 5 שנים דרשה מהם עיריית תל אביב לפתוח את הבריכה לציבור, אם לא שימו לב, לא יינתן אישור לפתיחתה. 5 שנים אחרי, וכפי שאתם רואים, האיום הזה כנראה הותיר הרבה מאוד רושם. אתה יכול לדבר עם מנהלת הבניין, תתך יותר פרטים, אבל זה, מאז ומתמיד זה היה איזה בלגן, לא נסגר שום דבר מאז. מאז זה עדיין סגור? כאילו לדיירים בגלל בבית. לגור בפארק. בתוך העיר. קחו לדוגמה את מתחם יו, שכונה אחת פונתה ועליה נבנו המגדלים. בניו יורק התקנות מחייבות לשמור את קומת הקרקע לציבור, לכאן כבר אי אפשר להיכנס. חשדניים פה אנשים? תשמע, אתה רואה, אנשים, כל אחד שנכנס, שואלים אותו לאן ומה, וגם צריך לקבל אישור מהדיירים. גם הדיירים במקום נפקדים, לפחות ברחוב, המכוניות נכנסות ישר לחניונים מובטחים, ומי שמסתובב ברחוב הם בעיקר נותני השירותים. בוא נחפש חלון פתוח. בוא נחפש אנשים יושבים במרפסות. ואנחנו משדרים שדר מאוד ברור. ישנם אנשים שיושבים למעלה וצופים במעוף הציפור על מה שקורה למטה. Higher and higher we go. Higher and higher, זה הפרסומת. בא לשדר את הריחוק, את הניתוק בין מי שגר באותם מגדלים לבין מי שנמצא למטה. זה למעשה הביטוי האחרון של הביצור העירוני. דהיינו, מצבים שבהם האוכלוסייה הכי מבוססת, הכי חזקה, מבדלת את עצמה מיתר האוכלוסייה. התבצרות היא שערים, שומרים, גדרות או גורדי שחקים, ולפני הכל היא מתחילה בהחלטה מודעת. מילת המפתח היא פרטיות, ומי שלא שייך, נשאר בחוץ. תגובות. תגובת חברת גינדי, טענות הרע של הדיירים בסרון העין לגבי פעילות העירייה. תגובת עיריית תל אביב, מדובר בתוכניות ישנות שהתגלו בהן קשיים בפירוש וביישום. מאורות התוכנית שחלה על המגדל, ועל פי חוות דעת המשפטית, עולה כי הבריכה, בריכת השחייה, לא נועדה לשמש את כלל הציבור. הבריכה שראינו שם ברחוב שאול המלך.